צפייה במסכים היא חלק מהשגרה בעולם המודרני. אבל האם אנחנו באמת מודעים להשלכות? נאמר שלום להרצל כחלון, מטפל משפחתי וזוגי, מכון אדלר. ושלום גם לעמית גרין, פסיכולוג ומנהל מחקר מכון שינה בבית החולים אסותא. שלום לשניכם. שלום. נתחיל איתך, עמית. אתה רוצה לספר לנו על מחקר מעניין שעשית בנושא של השפעת המסכים בעצם? כן, המחקר שלי הוא בעצם בודק את ההשפעה של חשיפה למסכים, של מחשב, טלוויזיה, סמארטפונים, טאבלטים על השינה, על שעונים ביולוגיים ועל התפקוד שלנו למחרת. מה בעצם קורה שם במעבר בין המסך לבין המוח שלנו? בעצם מה שאנחנו מראים במחקרים זה שחשיפה למסכים בשעות הערב והלילה גורמת לנו לשיבוש של שעונים ביולוגיים, כמו השעון ביולוגי שאחראי על הוויסות של הטמפרטורה של הגוף, על הפרשה של מלטונין, שהוא הורמון שאחראי על שינה. מה קורה לטמפרטורה? מה קורה לשינה? מה שקורה עם העקומה של הטמפרטורה היא שבמקום שתהיה ירידה בשעות הלילה בעקומה של הטמפרטורה, אנחנו רואים השטחה של העקומה. כלומר, יש שיבוש של המנגנון הביולוגי שמבסט את הטמפרטורה של הגוף. ורע? זה בעייתי. למה זה בעייתי? כי לזה מתלווה גם הבעיה בהפרשה של מלטונין, שהוא הורמון שאחראי על השינה. ואז בעצם אנחנו לא עייפים. ואז כתוצאה מזה מה שקורה זה שיש לנו שיבוש של השינה עצמה. כלומר, אנחנו רואים שאנשים שהיו חשופים למסך בשעות הערב והלילה, למחרת, או בעצם כתוצאה מזה, אנחנו רואים שהשינה שלהם שטחית, לוקח להם יותר זמן להירדם, השינה שלהם משובשת, הם לא מצליחים לקום. כן, וזה הדבר הבא. אולי זה מעניין אותי ועוד כמה אנשים במדינה, מה קורה עם פרמטרים של שינה, אבל בעצם מעניין כל אחד מאיתנו מה קורה לנו למחרת בבוקר. ואנחנו רואים שאנשים שהיו חשופים למסכים בשעות הערב והלילה, הם למחרת, הם קמים, הם מדווחים שהם יותר עייפים וישנונים, הם מדווחים על מצב רוח פחות טוב, על רגשות יותר שליליים, והדבר אולי הכי מעניין זה שאנחנו בודקים אותם במבחנים שבודקים קשב וריכוז, כמו שעושים באבחון של הפרעת קשב וריכוז, אנחנו רואים ביצועים פחות טובים. זה האור הכחול במסך? כן, מה שחשוב כאן לדעת זה שבעצם כל המסכים היום הם מסכי לד, שמה שמאפיין אותם זה שהם פולטים אור באורך גל קצר, כחול. האור הזה נקלט אצלנו בעין, יש לנו סט של חיישנים בעין שבעצם מזהה גם את כמות האור וגם את אורך הגל. ובעצם האורך גל הקצר הוא אורך גל שאופייני לשעות הבוקר. זה האורך גל שמגיע מהשמש בבוקר לכדור הארץ. אז המוח מתבלבל וחושב שזה בוקר. בדיוק. מה שקורה זה שאנחנו יושבים מול המחשב בלילה, או מול הסמארטפון או הטאבלט שלנו בלילה, ונמצאים בפייסבוק, בוואטסאפ, שולחים מיילים או רואים סרטים. מה שקורה זה שבעצם המוח שלנו מקבל אות, מקבל סיגנל בעצם, שעכשיו בוקר. ואז אחרי שעה, שעתיים אנחנו רוצים ללכת לישון כי אנחנו עייפים, כי כבר 12-1 בלילה, ובעצם יש כאן שיבוש. מצד אחד יש לנו איזושהי עייפות שהיא תוצאה של זה שלא ישנו, ומהצד השני אנחנו מקבלים סיגנל שאומר לנו עכשיו בוקר, ואז מתחיל פה שרשרת של בעיות שמתבטאת בקשיי שינה. אם אנחנו שינה. מחשיכים את המסכים או הטלפונים האלה שמחשיכים את עצמם, זה מועיל במשהו? אנחנו עכשיו באיזשהו תהליך של מחקרים שבודקים את זה, אבל בוא נגיד ככה, עקרון הזהירות המונעת יכולה להציע בעצם שלוש הצעות. אחת זה לנסות להימנע שעתיים לפני שעת השינה הרצויה מחשיפה למסכים. הילדים שלנו שוכבים במיטה אז עם... ראיתי כבר את החיוך. אז קודם כל צריך לדעת שלפני 50-60 שנה היה צריך לגרור מהצווארון את חברות הסיגריות, כדי להוכיח שאישון גורם לסרטן ועוד תחלואה נלווית. אז קודם כל צריך לדעת שיש לזה השלכות. כן, זה אנלוגיה קשה, אבל היא אנלוגיה די אמיתית. צריך לדעת, כי עד לפני כמה שנים אף אחד לא ידע את זה. אז זה דבר ראשון. דבר שני שצריך לדעת זה שיש היום אפליקציות שיכולות גם לעמם את האור וגם לסנן את האור הכחול, שהוא כנראה הגורם הבעייתי. יש היום גם אביזרים, כל מיני משקפיים שיכולות לסנן את האור הכחול. זה דברים שאנחנו עדיין בתהליך של בדיקה ומחקר, אבל עדיף קודם כל להימנע, ואם חייבים, אז לעשות את הצעדים האלה שיכולים לעזור. הרצל כחלון, שלום. אתה רואה את אותם נזקים? אני לא מופתע, המחקר מרתק, אבל הוא מאשש את המצב שאנחנו רואים. ילד בן 12 יושב אצלי ואומר לי, אני גולש, ב-10:30 אבא ואמא באים ואומרים, אל תגזים, אנחנו הולכים לישון. הוא אומר, בסדר, הוא מכבה את המסך, נכנס למיטה, מחכה 5 דקות, השכיב את ההורים לישון. עובר למסך. גלשתי עד 6:30 בבוקר.
בשש וחצי קמתי, התקלחתי, בשבע אמא קמה, אמרה, איזה יופי, אתה כבר מוכן. עכשיו, גם אם הוא גאון, הוא לא מסוגל ללמוד, הוא גרר את הגופה שלו לכיתה, הוא מחזיק את הגולגולת ככה כדי להחזיק מעמד. זאת אומרת, לילות הפרעות מפני... קשב, היפריות, המון דברים זה מייצר. הקושי שלנו, הורים, תראו, כל טכנולוגיה נתנה משהו ולקחה משהו. אני לא רואה את החיים שלנו בלי הטכנולוגיה, בסדר, אבל אפשר לשלוט על זה, שזה במקום שזה ינהל אותנו, שאנחנו ננהל אותו. וכאן אני רואה את המבוגרים. מחקר אחרון בדק למעלה מ-60 פעם ביממה מבוגרים מציצים למכשיר. אני מדבר רק על הסלולר, שלא לדבר על תמונות. על הטלפון. בטלפון, לפי דעתי יותר. אני בדקתי עם עצמי יותר. בדיוק, 60 נשמע לי מעט. נכון, אנחנו לא, זה מחקר אחרון. אבל אנחנו לא מכבים, חס וחליל, אנשים אצל בני נוער, הם לא מכבים, רק על שקט, גם הם מבוגרים. הם יושבים ביחד וכל אחד עם הטלפון שלו. אבא עם ילד בעגלה, אני רואה בפארק גן שעשועים, הוא עם העגלה מנדנת הילדה, והילדה בגן שעשועים, הוא אפילו לא רואה, הפדופיל יכול לשחק איתה, הוא בסמארטפון, הוא מנענע עגלה וככה סתם. אנחנו מכורים, אנחנו זה המבוגרים, לכן אנחנו מבינים את הילדים. ואז יש את מה שעכשיו גרין מדבר עליו. אז איך שמים קץ למגפה הזאת, להתמכרות הזאת? א', להתחיל לשים לב מה אנחנו עושים. אצלי בבית יש חוק, ארוחת שישי, יושבים 10 איש, לפעמים אפילו יותר. אסור. מי שפותח את המכשיר עושה כלים. יופי של סנקציה. יושבים בבית קפה במסעדה חברים, מי שראשון פותח משלם את החשבון. זאת אומרת, אפשר להיות מודע ולהגיד, רבותיי, בוא אנחנו המבוגרים, ניתן דוגמה לילדים. אני כבר לא מדבר על ילדים שצופים באבא, מסמס בצמתים ותוך כדי. מה הילד סופג מבחינת התרבות של זה? אי אפשר שהמכשירים האלה ינהלו אותנו. זה מתחיל מדוגמה אישית, וזה נוגע בנקודה נוספת. הקושי שלנו, ההורים, להציב גבולות. בחור בן 16, שמע אצלי בחדר שאני אומר להורים, זה מזיק ושינה וכל מה שעכשיו עלה במחקר. הוא התגלגל מצחוק, אומר, נראה לכם שאני אלך לישון בלי המכשיר? אני מתעדכן. נראה שזה מלחמה עבודה מראש. לא נכון. זה בדיוק לא. בוודאי. לא. יכול להצטרף למה שמר כחלון אומר, בשני דברים חשובים שצריך להגיד. שינה היא הצורך השלישי בחשיבות שלו לקיום שלנו. נכון. כלומר, אחרי אוויר ואחרי מים, זה שינה. לפני כל הדברים האחרים שאנחנו חושבים. לפני הקינוח, אתה אומר. זה דבר אחד. לפני הכל. והדבר השני שאנחנו במחקר האחרון מצאנו, שמתפתח דפוס חדש של התנהגות. פעם אנשים, בדיוק כמו שמר כחלון סיפר פה, זה ש... פעם אנשים דיברו אחד עם השני. דפוס, לא, שאנשים נכנסים למיטה, פעם מצאנו במחקרים שעוסקים בתחום של שינה וכרונוביולוגיה, אנשים היו נכנסים למיטה והולכים לישון. כלומר, בן אדם היה אומר, אני ב-11 נכנס למיטה, ואז זה היה בטיים, כלומר, עכשיו אני הולך לישון עוד 10 דקות, רבע שאני ארדם. אנחנו מוצאים דפוס חדש של התנהגות, שאנשים, אחרי שהם נכנסו למיטה, הם גולשים בין רבע שעה לחצי שעה בסמארטפון, בטאבלט, וכמובן, יש לזה את כל הנגזרות ואת כל ההשלכות של זה, אחרי זה על הבריאות שלנו ועל התפקוד שלנו. תופעה נוספת, מלמדים ילדים, תוך כדי צפייה, הורים רוצים שהילד יאכל, שמים לו לאכול מול המסך. הוא מפתח הרגלים מגונים של צפייה ואכילה. עכשיו, שימו להם מה קורה למבוגרים. מה שגורם לו למעשה לאכול בכל פעם שהוא צופה. הוא לא מודע בכלל שהוא אוכל, הוא צופה ואוכל. עכשיו, תראי מבוגרים, איך שהם צופים, הם אומרים משהו לנשנש, משעמם בפה. כלומר, יש התניה, זה מפתח הפרעות אכילה, השמנה, בעיות מאוד קשות. יש גם מחקר שמדבר על דיכאון של ילדים, כתוצאה מצפיית יתר ופסיביות, היעדר פעילות גופנית שמזרימה דופמינים ואנדרופינים לגוף ש... ועוד לא דיברנו בכלל על שינוי בדפוסי ההתנהגות הבין אישית והתקשורת בין בני הנוער וגם לא בין, מדברים, בין, לא בין מדברים. המבוגרים. אני שואל נער, איך אתה מרגיש? הוא אומר לי, למה אתה מתכוון? הוא יכול לשלוח לי אימוג'י. הוא יעשה לי אימוג'י וכל מיני כאלה, והוא לא יגיד לי מה, כי אין לו שפת רגש. הוא לא מבין בכלל את השפה. מרתק, אבל אנחנו נאלצים לעצור את זה כאן. תודה רבה לשניכם שבאתם והחכמתם אותנו. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.